אוטומטית זה פותח. אוטומטית, אנשים באים. מי זה? כאילו, כיף לעשות את זה. עכשיו, אם יש לכם קושי לעשות את זה לבד, תיצאו עם עוד סוכן. תיצאו עם מנהל, עם הזכיין, עם המאמן, תיצאו עם עוד מישהו. היה לי את אחד הסוכנים שבאמת ככה חשש לצאת לדור טו דור. אמרתי לו, אתה יודע מה? אל תלך, אל תעשה דור טו דור. תבחר בניין, תעמוד מול הבניין. אל תעשה. הוא עמד, הוא מתקשר אליי, אומר לי, מאור, אני פה. אני אומר לו, אוקיי, תחזור למשרד. אומר לי, אבל אני כבר פה. אני אומר, יש לך כרטיסי ביקור? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, כמה? הוא אומר לי, איזה 7-8. אמרתי לו, תדפוק על דלת אחת. הלך, דפק על דלת אחת. ירד למטה, מאור, מה קורה? אני אומר לו, בסדר, איך היה? וואלה, בסדר, פתחו לי, הבאתי את הכרטיס, והמשכתי, כאילו, ירדתי למטה, להתקשר אליך. כלומר, עשה וי על ה... בדיוק. אז אחרי זה הוא חילק את השבעה כרטיסים הנוספים, והיה לו להתכונה שם. שאלית קונה לימים כבר סגר איתו עסקה. זאת אומרת, אתם לא יודעים מאיפה מגיע המצב הזה. אני סגרתי בתור מתווך הרבה גיוסים והרבה עסקאות מדור טו דור, כי זאת נישה שהרבה מתווכים, אני אומר את זה מצד אחד טוב, שהרבה מתווכים מפחדים או חוששים או לא רוצים לעשות, מעולה, כל האדמה הזאת שלי, אני אזרע בה. אל תזרע. מצד נוסף, אנחנו באנו לתת פה ערך. אז אם אתם לא מסוגלים לעשות 50 מכל סיבה שהיא, אז תעשו 30. לא 30, 10, לא 10, 1, לא 1, תעמדו מול הבניין. שלום לכם, שמי שלמה בן זקן, מנכ"ל מרימקס מומנטום בירושלים. איתנו במסעד, באולפן שלנו בירושלים, יש איזה אורח, מאור בת תקווה, הוא מאמן מקצועי ומנטלי לסוכני נדלן, גם ברימקס, גם במחוץ לרימקס. שלום לך. אהלן, מה נשמע? בסדר גמור. תודה, תודה. זה כיף לראות אותך פה. להזמנה. סוף סוף. כן, אז קודם כל, אני רוצה לתת הרבה ערך לסוכנים היום. זה מיוחד לסוכנים, גם מתחילים וגם מישהו מתקדם. זה אומר, אנחנו נדבר, קודם כל אני אשמח לשמוע מה ההיסטוריה שלך, מה הרקע שלך, מה אתה מביא לשולחן, ואחרי זה אני רוצה להיכנס מיד לתת הרבה כלים לסוכנים. יאללה, מהמם, בשביל זה אנחנו פה. נכון, אז בוא נספר קצת על עצמך, מה הרקע שלך, איפה התחלת, מתי התחלת בנדלן, מה היית לפני, בבקשה. אז נעים להכיר, שמי מאור בר תקווה, אני בן 37, ממש עכשיו, ואני נשוי לילה, אבא לשלושה ילדים, גר בפתח תקווה. אני התחלתי את עולם הנדלן בחודש מרץ 2015. לפני כן הייתי 5 שנים בחברת פדקס משלוחים, 4 שנים כשליח, ושנה כמנהל תפעול. ולאחר שנה, התקשר אליי המנהל ואמר לי, מאור, התקן נגמר, זה או שאתה חוזר אחורה להיות שליח, או ש... אז... משליח לשליח עכשיו. אתה שליח למשהו הרבה יותר. שליחות. שליחות זה התפקיד שלך בחיים, כן. לגמרי. ובמהלך הזמן, במשלוחים, בפדקס, הכרתי אחות של רימקס ברמת השרון, של הזכיין שם. והיא אמרה לי, זה מתאים לך, זה תפור עליך, כן. אני רואה אותך מצליח בזה, אבל אני פחדתי. הייתי באזור נוחות שלי, בעבודה שלי, עם רכב, עם שכר טוב, ולא רציתי לעשות את השינוי. וכנראה הייתי צריך לקבל איזושהי סתירה מהיקום כדי כן לעשות את המעבר הזה. ובאותו היום שדיברתי עם המנהל ופיתרו אותי, וואו. או בעצם אני פיתרתי את עצמי, התפטרתי, אז התקשרתי לילד, אחות של הזכיין ברימקס רמת השרון, הביאה לי את הטלפון של אח שלה, נפגשתי איתו כבר באותו היום, וככה התחיל הסיפור שלי ברימקס. הייתי שם כ5 חודשים, עשיתי 3 עסקאות, וכן, מהמם. אבל עבדתי בלי תוכנית מסודרת, שבטח נדבר על זה ממש עוד מעט. מה שכן, 3 העסקאות שלי היו עם קונים. ולא עם מוכרים, ואנחנו מבינים שהעסק הזה, הלב שלו זה גיוס נכסים בבלעדיות. ואחרי 5 חודשים הרגשתי שקשה לי מאוד לעשות את הנסיעות מפתח תקווה לרמת השרון, בוקר, צהריים, ערב, והחלטתי שאני עוזב את רימקס רמת השרון ומצטרף לרימקס פתח תקווה. והייתי שם קרוב ל5 שנים, סך הכל,
ובהישגים שלי ב-2017 הייתי מקום 12 בארץ, וב-2019 הייתי מקום שלישי בארץ בצוותים, יחד עם הצוות שלנו. כמה היו בצוות שלך? שלושה. מה התפקידים שלהם? אז ככה, היה את רואי, שהוא היה סוכן מוכרים, okay. הוא היה עובד בעיקר עם מוכרים, אני הייתי עובד בעיקר עם קונים בתקופה הזאת, והייתה לנו עוזרת אדמיניסטרטיבית, שהיא ככה ניהלה לנו את כל ה-back office. Okay. והגענו למקום שלישי, הישג מאוד מכובד, וככה בנינו כבר את התוכניות ל-2020, ובום, הגיעה הקורונה. שלושה שבועות לפני שהגיעה הקורונה, נולד הבן הצעיר שלי, איתן, ובתוספת הקורונה פתאום הייתה הפסקה. לא היו פגישות, לא היו סיורי קונים, לא היו עסקאות, ממש, היה איזה חודש וחצי, חודשיים ריקים ללא עבודה. לא היה ניתן לתפעל את העסק, ואולי בין הפעמים הראשונות בחמש שנים האלה הייתה לי הזדמנות רגע לחשוב ולהבין מה אני רוצה בכלל לעשות שאני גדול. וכמו שדיברנו מקודם, מי שליח לשליחות, תמיד היה בי הקטע, הרצון, הנכונות להגיע למשרדים ולהעביר הדרכות כאלה ואחרות, וזה מאוד מאוד העליב אותי, והחלטתי שאני רוצה להיות מאמן. לאמן מתווכים, גם חדשים וגם ותיקים, ולתת להם את הידע ואת הערך המקצועי שאני צברתי, ולגרום להם לעשות את זה פשוט בצורה הרבה יותר טובה. כי אני במשך שנה וחצי עבדתי בסוג של מישמש כזה, שרק אחרי שנה וחצי אמרתי לעצמי, איך להזזל התנהלתי ככה. אז היום אני... נפל הסימון והטלקר. למדת על הבשר קצת, בסדר. לגמרי, בדם יזע ודמעות, כמו שנאמר. ושוטטתי ככה במדיה החברתית בפייסבוק, וראיתי שרימקס רם ללוד מחפשים מאמן סוכנים. איזה משרד. משרד מדהים, עם זכיינים מדהימים, צוות נהדר. מי שלא יודע, אני נולד... אבי ומולי. אבי ומולי. כן. המדהימים. ואני נולדתי וגדלתי בלוד ורמלה עד גיל 25. כל המשפחה שלי עדיין משם. ואת אבי ומולי אני מכיר עוד לפני רימקס, ולפני שהם היו זכיינים. ומיד היה לנו את החיבור, גם האישי וגם המקצועי. וב-21 באפריל 2020 התחלתי את תהליך העבודה, התהליך העסקי שלי שם, להיות מאמן סוכנים, ושם הייתי במשך שנה. בשנה הזאת, שנת הקורונה, זכינו להגיע למקום תשיעי בארץ, במשרדים, שזה גם היה הישג מאוד מאוד מדהים עבורנו. ואז הגענו לחודש אפריל 2021, ומשהו פה בבטן, בלב, בער בי, אתה יכול יותר, אתה צריך להגיע לאיזה שהם עוד מתווכים, עוד משרדים, מאחר והייתי במשרד ספציפי שבו קרוב ל-50. יותר זה לא כלכלי, זה לא, לא משהו כלכלי. אחר שנתן לך יותר סיפוק. יותר סיפוק, יותר מימוש עצמי. דרך אגב, מי שלא יודע, בתור מתווך הרווחתי פי כמה ממה שהרווחתי בתור מאמן סוכנים, אז לא עשיתי את המעבר הזה כדי להרוויח יותר כסף, להפך, הרווחתי פחות כסף, אבל רמת הייעוד, רמת השליחות, רמת הערך והנתינה שרציתי לתת, היא זאת שמילתה את הסיפוק ואת המימוש העצמי, וזאת הסיבה שעשיתי, ואני עושה את מה שאני עושה. כי בתור מתווך, כמו שאמרתי, הרווחתי הרבה יותר כסף. אז כן, המטרה זה לא הייתה... כסף, כן. זה לא עניין של כסף, זה עניין כן. של נתינה ועניין של ערך. ובאפריל 2021 החלטתי שאני, שקרה בצער רב, עוזב את המשרד. לא היה פשוט, כי היה לי חיבור מדהים ומטורף שם. והחלטתי שאני עושה את זה בצורה יותר עצמאית. גם אחרי שש שנים קיבלתי סוג של פיק ברכיים, ופניתי למשרד הקודם של רימקס פתח תקווה, שאמרו אינפיניטי. דיברתי עם הזכיין, אמרתי לו, בוא נראה איך אנחנו מארדים כוחות. הייתי שם חודשיים, הבנתי שבאמת אני צריך את היותר. לא עזבתי את רימקס רם ללוד כדי לעבור להיות מאמן במשרד אחר, אלא רציתי לצאת ולעשות את זה גדול יותר, ולהגיע לכמה שיותר מתווכים בפרק זמן שהצבתי לעצמי, שגם על תוכנית עסקית ותוכנית שיווקית אנחנו נדבר ממש עוד כמה דקות. ובעצם מ-15 לשישי, 2021, עד היום ועלה מה שנקרא, אני מאמן מקצועי ומנטלי למתווכי נדלן. לשמחתי הדרכתי, אימנתי, ליוויתי
עד היום יותר מ-500 מתווכים, בקרוב ל-55 משרדים. הרגשה מדהימה. זה סוג של נחת ורוגע כזה ש... יש איזה משפט שאומרים שכשאנחנו ישנים, אז הנשמה עולה למעלה. ואז, כזה מרגש אותי כל פעם מחדש. ואז שאנחנו מתעוררים, הנשמה חוזרת לגוף. לפני שאנחנו שמים רגליים על הרצפה, אנחנו אומרים מודה אני. מודה אני. ואז אלוהים אומר לנו, יש לכם 24 שעות לעשות מה שאתם רוצים. תעשו מה שאתם רוצים. ורוב האנשים עושים מה שהם לא רוצים. ואני החלטתי שאני הולך לעשות את מה שאני רוצה, מה שאני צריך, מה שמספק אותי וגורם לי מימוש עצמי. ויש לי זכות ענקית לעשות את זה. כי אני רואה את השינוי שנוצר אצל בעלי משרדים, אצל בעלי תפקידים, שאני מאמן גם מאמנים וגם סוכנים, ווואו, רק על זה אני יכול לדבר עוד שעות. אבל באנו לתת לכם ערך. איזה יופי. אז אוקיי, נגעת בעניין הזה שאתה גם מאמן מקצועי וגם מנטלי. המנטלי הזה מסקרן אותי קצת. המנטלי זה מסקרן. אני מאז שנכנסתי לתחום הזה, אמרו לי מה שנקרא, זה השולחן, זה המחשב, זה יד שתיים או התוכנה, תקבע פגישות. וכשקיבלתי את הלואים הראשונים, הייתי מתוסכל, הייתי מאוחזב, הייתי מתעצבן, כאילו מה, איך זה קורה? היום אני מבין שהעסק שלנו, במיוחד עולם התיווך, הוא מורכב מ-80% מנטלי, 20% מקצועי, כי כמו שיש תזמון ללא, יש תזמון לכן. ואם אנחנו לא, אני אקרא לזה עמידות, מתווכים, המתווכים המצליחים שיש להם עמידות, שהם יכולים לעמוד בפני קשיים, מכשולים, אתגרים, אכזבות, תסכולים, הם עוברים את זה. ואז הם יגיעו לכן. ואני לא הבנתי את זה בהתחלה. וכשהבנתי את זה, הלכתי ללמוד NLP, ולהבין ככה את כל המיינדפולס, כל מה שקורה אצלנו במוח, אני חוקר מדעי המוח, מדעי הרוח, להבין מה קורה אצלנו במוח ואיך אנחנו מתמודדים עם קשיים ומתגרים. והאימון שלי היום הוא מתבסס גם מן הסתם על איך להיות מתווך נדלן שמייצר פעולות מקצועיות, אפקטיביות, כמו שיווק או כמו טיפול בהתנגדויות או פולו-אפ. מצד שני, אני עובד הרבה על NLP, הרבה על קבלת החלטות, הרבה על מנטליות, הרבה על מודעות חיובית. הרבה אנשים מסתכלים על החצי כוס הריקה. אני רוצה ללמד אותם ולהראות להם איך ניתן באותה פרספקטיבה להסתכל גם על חצי כוס המלאה. וזה מבחינתי המנטלי. שאם יש לדוגמה עכשיו, סתם אני אקח את זה לעולם הכבישים, אם יש פקק, אני לא אומר בכללה, יאללה, למה הפקק? אני אומר, טוב שיש את הפקק, כנראה זה טוב שיש. כן. שחז וחלילה, אם הייתי נוסע יותר, הכל לטובה. אז זה מה שאני עושה ברמה המנטלית, בתוספת הרמה המקצועית. לא מעט פעמים קרה לי דברים נפילות, ואמרתי, הכל לטובה. אבל כשאומרים את זה, אוקיי, באמת, לא חושבים את זה 100%, נכון. הכל לטובה, אבל באמת היה לטובה. כל פעם אני יכול להסתכל אחורה, אם זה לא קרה ככה, לא היה קרה ככה. לגמרי. ובסוף, מישהו למעלה לא רוצה, הכל לטוב. והכל, זה אמונה, גם זה חשוב. אז בעולם המנטליות יש אמונה, וגם בעולם היהדות, אמונה וביטחון עצמי. כן. וברגע שיש את שניהם, אפשר להשיג כל מה שרוצים. איזה יופי. אז... אוקיי, אז אני רוצה כבר להיכנס לעניין של לתת כלים לסוכנים. מאוד חשוב. בואו נתחיל עם סוכן חדש, אוקיי? מה הוא צריך לעשות מההתחלה, אם זה השקעה בעסק שלו, אם זה תוכנית, כל הדברים האלו שהוא צריך לעשות מיד, מההתחלה, כדי שהוא יכתוב את הפירות אחר כך. לגמרי. אני אגיד שרוב המתווכים שנכנסים, הם נכנסים בעקבות איזושהי סיבה. אולי פיטורים, אולי חל"ת, אולי פנסיה מוקדמת, אולי רוב האנשים, רוב המתווכים נכנסים כדי לעשות כסף. עכשיו בוא נודה באמת, אפשר לעשות כסף והרבה. וכדי לעשות כסף והרבה, צריך לדעת קודם כל כמה כסף רוצים להגיע, לעשות, ואז לבנות תוכנית. אז אני אפנה קודם כל לבעלי המשרדים. כשנכנס אליכם סוכן חדש, אתם צריכים לעשות לו תוכנית קליטה מסודרת. מי שרוצה, אני מוכן ומזומן להעניק לכם את התוכנית קליטה שלי בחינם, בסדר? רק תבקשו, תשלחו לשלומו לי הודעה, אני אשלח לכם. יש 23 פעולות שאתם חייבים לעשות בכל רגע שנכנס איתכם סוכן חדש. ולמה?
סוכן חדש שנכנס, הוא מגיע לרוב שהוא היה שכיר קודם לכן. וכשהוא היה שכיר, היה לו מה שנקרא 8-5. והוא ידע מתי הוא בא, הוא ידע מתי הוא הולך, הוא ידע מה הוא צריך לעשות. ובתור מתווך, שאתה פתאום עצמאי, אתה לא יודע בדיוק מה לעשות. ושאין לך את ההכוונה גם ממך, כי אתה לא יודע מה לעשות, וגם הכוונה. אני לא חס וחלילה מאשים את בעלי המשרדים, אבל אני כן רוצה שתיקחו יותר אחריות. כל סוכן שנכנס הוא עולם ומלואו. לפעמים זה לוקח קצת יותר זמן, ולפעמים זה לוקח קצת פחות זמן. ולכן כל סוכן חדש שנכנס הוא אבוד. בסדר? הוא אבוד, זאת המילה. הוא לא יודע מה לעשות. וברגע שיש תוכנית כיתה שאומרים, היום אתה עושה את זה, והיום את זה, ומחר את זה, פתאום יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. וגם הרוגע אצלו, הוא יודע בדיוק לאן הוא מגיע ומה לעשות. עכשיו, אנחנו מבינים בעולם שלנו, מהניסיון המקצועי שלנו, אני כבר מתחיל את השנה השמינית שלי, אתה את השנה 11? בערך, נכון? מ-2012. ואנחנו מבינים מהניסיון שלנו שסדר גודל של סוכן חדש שנכנס, אמור וצריך לעשות עסקה תוך 3 חודשים. זה מה שנקרא ב-90 יום. יש אלו אפילו שנה. כן. אבל עוד פעם, אנחנו צריכים להבין, יש הרבה כללים, בסדר? הרבה, קוראים לזה אסטרטגיה וטקטיקה. אם אני היום all in בעסק, ואני לא מייצר פעילויות, אני דוגמה בחודשים הראשונים שלי, הייתי עובד 4 חודשים בזמן הזה של התיווך, בחלוקת עיתונים בלילה. מ-2:30 עד 6:30 בבוקר. למה? היה לי ילד בן 3, אשתי הייתה בהיריון בחודש 6. היינו צריכים, מה שנקרא, לקלקל שכר דירה והוצאות. לא הרבה יודעים את זה, אני לא מדבר על זה יותר מדי. זה רשום בספר, שעוד מעט נדבר עליו, וכשלא הייתי אולין... רגע, אמרת רשום בספר, לא ראו את הספר, זה הספר שלך. אני מאוד ממליץ על זה, זה כדאי לכל סוכן לקרוא את זה, ואנחנו נדבר על זה שוב, עוד נשים את זה פה. אולי נעשה אחרי זה איזו הטבה ככה ספונטנית. Sounds good. עכשיו אחר כך. נעשה את זה פה, ככה ראו את זה, יופי. יאללה. ובעצם עבדתי בחלוקת עיתונים, ובאמת הייתי עייף ולא הייתי all in בעסק, והרגשתי שזה לא זורם. ביום שהחלטתי שאני הולך all in ולהיות בעסק הזה all in, פתאום דברים יותר הלכו. הייתי מן הסתם יותר מרוכז, יותר מפוקס, יותר ממוקד, יותר ערני גם לדברים, כי הייתי צריך לחזור בצהריים, לנוח צהריים, בכל זאת. הייתי עייף ולא ישנתי בלילות טוב, וזה להגיע למצב שאתה all in בעסק. שאתה יודע בדיוק מה לעשות, זה לא באמת. כי אתה, גם היום אחרי 7 שנים ואחרי 11 שנה, אנחנו תמיד עוד לומדים. וזה הרעב שיש לנו בעסק הזה. אי אפשר ללמוד הכל, לא מהספר ולא מקורסים ולא מסדנאות. לומדים, תשבו כמה שיותר, וזה הצמיחה וההתפתחות שיש למתווכים הכי הכי מצליחים. אז מה שאני רוצה להגיד לכם בעצם, שאתם צריכים לקבל תוכנית קליטה. בתוכנית קליטה אתם צריכים כבר בשבוע הראשון, לכו תעשו תמונת תדמית. הרבה מתווכים, מצטלמים טלפון על הקיר, זה נראה לא טוב. זאת אומרת, אתם צריכים לקחת גם אחריות, גם משמעת עצמית, גם מחויבות עצמית כדי להצליח בעסק הזה, אתם חייבים להשקיע. נכון שזה בא לידי ביטוי מבחינת בעלי המשרדים והזכיינים. עם זאת, זה גם תלוי מאוד בכם, כי אתם עסק בתוך עסק. אז את ההכוונה ואת המעטפת המקצועית, תוודאו שבאמת יש לכם אותה במשרד ותוכלו לקבל אותה בכל רגע נתון. ובנוסף, תהיו אחראים, תיקחו באמת יוזמה ושליטה על העסק, כי ניר דובדבני קורא לזה תרצת נפוצה, של סוכנים חדשים שאומרים, לא קיבלתי, לא, ומה אתה עשית? לא, אני חיכיתי להו. למה חיכית להו? תעשה קודם כל אתה, אתה יודע שאתה צריך לעשות, קח אחריות. אז... תחשוב, אני אומר את זה לסוכנים, תחשבו שאני, כאילו חברה, אחרת שנותנת שירותים לכם, אוקיי? אבל זה עסק שלכם. חבר'ה, תשקיעו בעצמכם. יש הדברים של המשרד, כל משרד יש שני הדברים שלהם, אבל לא לסמוך על זה. המשרד יעשה לי את זה, זה יעשה לי את זה, זה לא. יש דברים עיתונים, פרסום, דברים תעשו, שלטי חוץ, כל מיני דברים, לעשות פודקאסט. בעצמכם. אז בוא נלך על הדברים הכי קריטיים, כמו אני חוזר לשאלה הקודמת. יש בעצם, אני מחלק את זה לשניים. בעצם החלק הראשון שכל מתווך, בין אם הוא חדש, בין אם הוא ותיק, צריך לעשות כל יום. אחד, זה שיחות טלפון לקביעת פגישות. בין אם זה אקטואלי, לא אקטואלי, והמרת מזכירים למוכרים, כי גם משם יש מה שנקרא המרות של מוכרים סמויים.
בסדר? אז אנחנו עושים את השיחות טלפון. בנוסף, אנחנו צריכים לעשות פרזנטציות, שזה המהות. בלי פרזנטציות, אנחנו לא נגייס נכסים. דבר שלישי, זה שיווק במדיה. תרצו או לא תרצו, ב-2015-16, שממש הייתי בהתחלה, לא היה את כל מה שיש היום. היום יש יותר נגישות. היום בלחיצת כפתור, אתה עושה גם לפייסבוק, גם לאינסטגרם, אתה עושה להכל בשניות. אז יש לכם גם את הפייסבוק בפיד, גם את הסטורי, גם את הסטורי באינסטגרם, גם את הפיד באינסטגרם. יש לכם את הסטורי בוואטסאפ. הרבה מתווכים לא משתמשים בסטורי בוואטסאפ, אני לא יודע למה. זה מגיע לאיזושהי סיטואציה, שאני יודע שיש לי קהל ברשתות החברתיות, בפייסבוק ובאינסטגרם, ויש לי קהל גם בוואטסאפ שלי, שזה חברים, זה משפחה, אולי לקוחות שרשמתי והם רשמו אותי, ופתאום הם רואים סטטוס שלי. עכשיו, זה לא סטטוס. אתה מדבר על סטטוס. סטטוס. אמרת סטורי. כן, אני קורא סטטוס. מה זה סטורי? כן, כן, סטטוס. בוואטסאפ אולי יש משהו שאני לא יודע. אני כבר קורא לזה לסטורי. אז זה סטטוס, אוקיי. אני רואה שאתה עושה הרבה. אני משתמש גם סטטוס וגם בקטלוג. אנשים לא משתמשים בקטלוג. נכון, אז כל מתווך, וזה הדבר הבא לוואטסאפ, אתם כמתווכים, אתם עסקים. תרצו או לא תרצו, אתם החברה של עצמכם, ואתם צריכים וואטסאפ עסקי. שבוואטסאפ העסקי, שאם בן אדם לקוח או כל סיטואציה כזאת או אחרת, שולח אליכם הודעה, אז הוא מקבל הודעה אוטומטית, אינני יכול לענות. משהו יותר מקצועי. בנוסף, יש את הקטלוג, לשים את כל המוצרים, את כל הנכסים שלכם. זה בחינם וזה צ'יק צ'אק, חבל לא לעשות את זה. זה דווקא אפשר לשלוח קישור מהקטלוג, לאנשים עוד לשים את זה אפילו באוטומטי, אוטו רספנס כזה, שאוטומטי, יש גם את, אם יש כרטיס ביקור דיגיטלי, וגם מתחת את הקטלוג. בוא נגיד ככה, לא חסר מה לעשות ולעשות בחינם, יש גם דברים שעולים כסף, שזה יהיה החלק השני. אז דיברנו בעצם על שיחות טלפון לקביעת פגישות, דיברנו על פרזנטציות, שיווק במדיה, ואחד הדברים הכי חשובים שהרבה מתווכים לא עושים, זה שיווק שטח. שיווק שטח מבחינתי מתחלק לשלוש קטגוריות. קטגוריה ראשונה זה עסקים. ללכת לבעלי עסקים, חנויות, לעשות איתם איזשהו תסריט שיחה של התחלתי שיתוף פעולה עם בעלי עסקים. אולי אתם מכירים מישהו שרוצה למכור או לקנות, אני מתגמל כלכלית ב-X כסף. תנו כרטיס ביקור, אני הייתי נותן מין מגנט כזה של ברכת העסק או ברכת הפרנסה, תמיד נשמע ונראה הרבה יותר טוב. חלק התנרות, כן, כל שבת, משהו שאנשים משאירים את זה, שאירו, כן. תכף נסביר ונמקד מה זה אומר, והדבר השני זה door to door. בסדר? אז אני אתן לכם ככה איזושהי שיטה לא בדור. לא כולם בנויים. אני יודע שלא תשמע, כולם בנויים. אתה מצפה ממני שאני הולך דור טו דור? אחד הדברים, הדין. כן, אז אחד הדברים שאנחנו צריכים להבין בעסק שלנו, שאנחנו ככל שניצור יותר אינטראקציות עם אנשים, ככה אנחנו ניכנס יותר לתודעה של אנשים. כן. ולכן אני מחלק את זה לכמה קטגוריות. ואם יש לכם קושי, אני ממליץ לעשות 50 דור טו דור ביום, אני יודע, רף הציפיות שלי גבוה. 50. אתם יכולים לחלק את זה 25 בוקר, 25 אחר הצהריים, תתפלו גם אנשים בבוקר נמצאים בבית. אני עדיין עושה את זה גם בתור מאמן, מעבר להדרכות, סדנאות, מה שנקרא בפן המשרדי, אני גם יוצא חוץ על השטח. אתה יוצא עם סוכנים? יוצא עם סוכנים, להראות להם איך עושים את זה. אז כל מי שיש לו קושי לעשות את זה. זה לא רק תיאוריה, כאילו. לא רק תיאוריה. אתה עושה ככה, אבל הם מרגישים כל הלואים וכל ההתנדלויות. לגמרי. אני, אחד הדברים ששמתי לעצמי דגש בתפקיד, בשליחות הזאת, זה לחבר בין התיאוריה לבין הפרקטיקה. כי ללמד זה נחמד, ללמוד זה נחמד, ליישם את זה בשטח זה הרבה יותר קשה. ואני אוהב את השטח, אני חולה על השטח. אני רק ביומיים האחרונים חזרתי ב-11 בלילה, כי הייתי בפרזנטציות. למה? כי אני אוהב את זה, וזה גם נותן איזשהו מבט אחר לאותו סוכן, שבסימולציות או בהדרכות מדברים על X, ופתאום זה קורה באמת. וכשזה קורה באמת, אז משהו קורה לנו בגוף, ואז זה נראה ומוצג אחרת. ואז שבעל הנכס נמצא מולנו, אז זה מה שנקרא הרגע האמת. ואנחנו צריכים לדעת איך לייצר את זה. אז בדור טו דור, במקום נדפוק כמו משטרה או הוצאה לפועל, ככה, תדפקו, אוטומטית זה פותח, אוטומטית אנשים באים, מי זה? כאילו כיף לעשות את זה. עכשיו אם יש לכם קושי לעשות את זה לבד, תיצאו עם עוד סוכן, תיצאו עם מנהל, עם הזכיין, עם המאמן, תיצאו עם עוד מישהו. היה לי את אחד הסוכנים שבאמת ככה חשש לצאת לדור טו דור, אמרתי לו, אתה יודע מה? אל תלך, אל תעשה דור טו דור. תבחר בניין, תעמוד מול הבניין. אל תעשה. הוא עמד,
הוא מתקשר אליי, אומר לי, מאור, אני פה. אני אומר לו, אוקיי, תחזור למשרד. הוא אומר לי, אבל אני כבר פה. אני אומר, יש לך כרטיסי ביקור? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, כמה? הוא אומר לי, איזה 7-8. אמרתי לו, תדפוק על דלת אחת. הלך, דפק על דלת אחת. ירד למטה, מאור, מה קורה? אני אומר לו, בסדר, איך היה? וואלה, בסדר, פתחו לי, הבאתי את הכרטיס, והמשכתי, כאילו, ירדתי למטה להתקשר אליך. כל עשה וי על ה... בדיוק. אז אחרי זה הוא חילק את השבעה כרטיסים הנוספים, והיה לו להתכונה שם. שהליד קונה לימים כבר סגר איתו עסקה. זאת אומרת, אתם לא יודעים מאיפה מגיע המצב הזה. אני סגרתי בתור מתווך הרבה גיוסים והרבה עסקאות מדור טו דור, כי זאת נישה שהרבה מתווכים, אני אומר את זה מצד אחד טוב, שהרבה מתווכים מפחדים או חוששים או לא רוצים לעשות, מעולה, כל האדמה הזאת שלי, אני אזרע בה. אל תזרע. מצד נוסף, אנחנו באנו לתת פה ערך. אז אם אתם לא מסוגלים לעשות 50 מכל סיבה שהיא, אז תעשו 30. לא 30, 10, לא 10, 1, לא 1, תעמדו מול הבניין. אנחנו מפרקים את הכל, וזה ברמה המנטלית. זה מתקשר לזה שאתה צריך לעשות משהו מקצועי, ואז אני מפרק את זה מנטלית. מה יגרום לך? זו אחת השאלות הכי טובות בפרזנטציות. מה יגרום לך? כן, להתחיל לעבוד איתי כבר עכשיו. מה יגרום לך, שלמה, להתחיל לעשות דור טו דור? מה יגרום לך, שלמה, אני גם שם את השם בפרקים. זה טריגל אצלו. טריגל. מה יגרום לו? אתה יודע מה קורה במוח? זה הפן המנטלי. כי מה הוא יגיד לעצמו? מה אני לא מסוגל? מה אני חלש? מה אני לא יכול? מה זה קשה? יכול להיות שכן. שמע, זה קשה לי. כשאתה עושה את זה וזה קשה לך, עשית את זה? לא. אז איך אתה יודע שזה קשה לך? זה הרמה המנטלית. אם הוא עשה וזה קשה, אז אני אומר לו, כשעשית את זה והיה לך קשה, מה הרגשת? לא כולם יודעים לבטא. אז אלה השאלות המנטליות שאני מכניס באימון ובליווי שלי, כדי לעורר אצל המתווך, לא הבנתי. איך הוא עשה את זה עכשיו? והם הולכים, עושים דור טו דור. מאור, דיברנו על... אתה נגעת בעניין הזה שבידול. אני רוצה לדבר על בידול, אוקיי? איך מישהו יכול לבדל את עצמו גם מסוכנים אחרים בתוך המשרד, גם, בוא נגיד, מישהו רוצה, הוא חושב למכור לבד, אז למה ללכת עם מתווך, וגם לבדל את עצמו מכל המתווכים שבאזור. נקודה מעולה. אז קודם כל, כל סוכן, כל אחד מכם צריך לשאול את עצמו, מה הבידול והערך המוסף שלי שאני יכול לעשות שבעל נכס לא יכול לעשות? שאלה שנייה, זה מה הבידול והערך המוסף שלי כמתווך, שמתווך ממשרד אחר לא יכול לעשות? והשאלה השלישית שאתם צריכים לשאול את עצמכם, זה מה הערך המוסף שלי, מה הבידול שלי, לעומת מתווך אחר מהמשרד שלי. ולגבי בידול, אני עשיתי כל מיני דברים שככה באמת נכנסתי לתודעה בזכותם אצל בעלי נכסים, ואחד מהם זה היה פולדר מקצועי, שהפולדר המקצועי זה כמובן גם למוכרים וגם לקונים, ובפולדר המקצועי יש את המסמכים גם של התוכנית השיווקית, בעצם כל הפעולות השיווקיות שאנחנו הולכים לעשות עבור בעל הנכס אחרי שהוא יתחיל לעבוד איתנו, עוד כמה מסמכים מקצועיים, ובנוסף, שלושה מסמכים מאוד מאוד חשובים, שזה בעצם יוצר בידול ועונה על שלושת השאלות ביחד. אחד זה דוח תמחור נכס, שאני קורא לזה דוח תמחור נכס לתקופה הנוכחית, מאחר והמחירים הם די משתנים. בעל הנכס תמיד ירצה מחיר גבוה, הקונה ירצה מחיר נמוך, וכשהייתי עושה את הדוח תמחור נכס, הייתי עושה גם הנכסים שנמכרו בשלושה חודשים האחרונים, וגם נכסים שמוצאים למחירה גם באזור שלו וגם באזור אחר. ואז זה בעצם הייתה איזושהי נקודת מצב כזה שהוא באמת היה מסתכל. דרך אגב, כשאתה עושה את זה, איך אתה מציג את זה? אני גם מכניס מאוד חשוב את מה שנמכר באזור ועכשיו, וגם מתחרים. זאת אומרת, המתחרים של המוכרים, פשוט, איזה מחירים הם, וגם כמה יש נכסים מעל 60 יום, מעל 90 יום. נכון. אוקיי, כל הדברים האלו זה מאוד מאוד חשוב. וכשאתה מראה את זה לבעל הנכס, איך אתה עושה את זה בעצם? יש לנו פולדר במשרד, אוקיי. מה שאני עושה זה ככה, אוקיי. באמת, אני עושה עוד משהו, אני פותח מדלן על המקום. אוקיי. ואני מראה לו, אוקיי, בואו נעשה את זה ביחד. אני לא פה, אני אומר להם, תשמע, אני לא פה להגיד לך מההתחלה, אוקיי, יש לי מחיר. אוקיי, בואו נעשה את זה ביחד, אוקיי? בגלל שאנחנו צריכים לקבל את השקל, את הטופ-טופ, את המחיר שאפשר, אבל אנחנו צריכים להיות ריאליים ממה שזה. בואו נראה את הטבלה, מה שנמכר באזור. הנה,
זה, ואני נתן לו, אוקיי, הנה כמה נכסים שאני חושב, אני חושב שהם דומים או, לנכס שלך, ואני שואל אותו, איפה אתה חושב שאתה נמצא פה? שאלה אוקיי? מדהימה. כן. ולמה אני שואל אותו? כאשר אני חושב שמה שעובר בראש של, של מוכרים הם, הוא כבר בא עם משהו CMA, עם הזה, רוצה להכתיב לי את זה, הוא רוצה להוריד לי מחיר מההתחלה. במקום להכתיב לו את המחיר, אני רוצה שהוא יהיה שותף בהחלטה, שהוא יענה, שהוא יחליט. ואז אתה לוקח את זה משם. וזהו, וברגע שהוא מחליט, זהו, הוא כבר קרא, ואמר, אוקיי, אם זה נכון המחיר, אני אומר, אז אתה צודק, אני חושב שזה נכון, אם זהו. בוא נראה איך אנחנו עושים את זה ביחד. אבל אני חושב ככה וככה, אני דוחף אותו למקום הנכון, ואחר כך אני שואל אותו, אוקיי, איך אנחנו יכולים להשיג את המחיר הזה? אוקיי, מה הטקטיקה, מה האסטרטגיה הנכונה לתמחר את הנכס? זה, אני חושב שאני משתף איתו, זה יותר, זה הכי יעיל, כן. במקום שאתה מחליט עבורו, כמו שרוב המתווכים. כן, זה מה שהם מקבלים את זה מכולם, CMA, אוקיי, זה המחיר. נכון. אז זה אחד הבידולים, בעצם לייצר בידול זה להיות שונה משאר המתווכים. כי בסוף כולנו אולי נשמעים אותו דבר, נראים, מתלבשים, חלקנו גם שמים את אותו בושם, זה מטורף. אבל ברגע שנכנסים, מסתכלים בעיניים, מסתכלים בפעילות, ואז אנחנו מבינים בעצם, או בעל הנכס מבין שמדובר על מישהו אחר. אז המסמך הראשון זה דוח תמחור נכס, בהתאם לתקופה הנוכחית. המסמך השני זה נסח טאבו. כמה עולה נסח טאבו? 15 שקל. אם אתה, בוא נגיד אם זה בניינים, אתה מתמחה באזור, מן הסתם יש לך כמה, אתה יכול להוציא מרוכז. זה כל הבניין. אז זה חד פעמי, ויש לך את זה הרבה זמן, נכון? זה מה שאני עשיתי. אז נסח טאבו בעצם, קוראים לזה תעודת הזהות הקניינית של הנכס, שבו אנחנו רואים את כל השעבודים, עיקולים, מערות, ואז אנחנו באים בצורה הרבה יותר מקצועית, מה קורה בנכס? כי יש מצבים שהייתי מגיע עם נסח טאבו, ובעל הנכס לא ידע שיש לו את מה שיש לו בנסח טאבו, ואי אפשר בכלל למכור את הנכס. אז למה להגיע לפרזנטציה? למה בכלל לחפור לאותו בן אדם, או להגיע בסוף איתו להחלטה, להחתים אותו, ובסוף אפשר למכור את הנכס? זה עוגמת נפש לכולם. חבל הזמן. והדבר המסמך השלישי, זה התסריט בית משותף, שאפשר להוציא אותו בחינה במחלקת תכנון ובנייה בעירייה. בעצם אנחנו מראים לבן אדם, לבעל הנכס, את הבית שלו, איך זה נראה, אם זה בית פרטי או דירת גן או דירת גג, אם יש חריגות, הערות, כל הדברים האלה. אז זה נותן עוד איזשהו בידול מקצועי בנושא הזה. מבחינתי זה פותח את הפרזנטציה אחרת, כי גם זה נותן תחושה אישית לסוכן, וואלה, אני מוכן. הוא לא יכול להתקיל אותי. ואז עוברים משלב. אני יודע הכל על הנכס. אני יודע הכל על הנכס. אם יש איזה בעיה, אני רואה את זה, ואז תשמע, ראיתי איזה הערת עזרה, לא יודע מה זה אומר. אסור, בכוונה אני אומר אסור, שבעל הנכס ידע יותר מאיתנו. כן. כי אז המושכות הולכים אליו. לגבי בידול נוסף, אני אחלק את זה, ניתן לכם טיפ ממש ככה בדקה, דקה וחצי, על בניית לוז. רגע, אני רוצה להוסיף משהו לפני. אני גם עושה משהו, סרטון, לפני שאני נכנס לפרזנטציה. ו? סרטון, הנה, שלום לכם, אני שלום בן זקן ומרק סומנטום, יש לי נכס בטיפולי ובלעדיות, אשמח לשתף אתכם. ואני עושה איזה תמונה, משהו, איזה וידאו, מצלם את עצמי. יפה. זה. ואני מראה את זה כבר גם למוכר. גם למוכר? כן. חוץ מהפולדר הזה, אני גם אמרתי, תשמע, זה מה שאני, זה סתם, אוקיי, אבל יש איזה תוכנה, זה מומנזו, זה טוב, אני ממליץ לזה. זה בעצם פותח אותו להבנה של, הנה, אתה עשית פה משהו אחר, משהו שהוא שונה. נכון. כולם באים, יושבים, מדברים על מה הם רוצים, וזה אחד הבידולים שאני גם רוצה לדבר איתם. בעצם זה להיכנס לפרזנטציה ולהבין מה המוכר רוצה, מה המוכר צריך. מה הצרכים שלו, לא מה הצרכים שלי. בדיוק. מה הצרכים שלנו? אנחנו מבינים שהצרכים שלנו זה להחתים את הנכס. בסדר, זאת מטרת העל של כל מתווך, ואם זה לא מטרת העל, תפרשו. אבל בתוך הפרזנטציה, אני צריך להבין מה הצרכים והרצונות של בעל הנכס. ברגע שאני אבוא במה אתה צריך, במה חשוב לך, לעומת מה חשוב לי, אז אני תופס את תשומת הלב שלו, ואז אני מבדל את עצמי משאר המתווכים שהם יורים, לא רלוונטי. בוא תראה מה אני, ומה המשרד, ומה עשינו, ואיפה מכרתי. כולם מדברים ככה, בוא נעשה ככה איזשהו בידול שהוא קצת שונה. דבר על הלוז? כן. יאללה. מה זה לוז?
לוז, לוח זמנים. רגע, יש לוז ויש לוזרים, אז מישהו לא משתמש בלוז הוא לוזר. אז תופתע, אתה לא תופתע, בגלל שאתה, יש הרבה ניסיון, הרבה סוכנים, אבל רוב הסוכנים שם, הם לא משתמשים בגוגל קלנדר ויומן. הם עושים דברים הפתקים או בזיכרון. זה לא מתאים להיום. זה לא מתאים. לא. במיוחד יש המון פעילות, הרבה קובעים שאנחנו צריכים לבוש, ואם אין לוז, שוכחים הכל, ואתה יודע מה זה? לקבוע פגישה עם מישהו, ואתה לא שם. איפה אתה? אתה פה? פה, לא פה. זה קורה. תראה, אנחנו כמתווכים, זה נראה אולי לעולם החיצוני, שאנחנו רק באים, מרים נכס, ומקבלים עמלה של 2%. ואנחנו כמתווכים, והמתווכים המובילים, והמנוסים והמצליחים, מבינים שהם מולטי-טסקינג. הם גם מנהל המחירות, גם מנהל השיווק, גם מזכירה טלפונית, גם בק-אופיס, עושים הכל, הכל, המון, הכל. המון פעולות. וכל עוד לא תרשמו ותנהלו את זה בצורה מסודרת, גוגל קלנדר לדוגמה, יש אפליקציה שנקראת בוטי, B-O-T-I, שכל תזכורת, אני רושם, תאריך, שעה, מה אני צריך, היא שולחת לי הודעה באותו הרגע, ואז אני יודע לבצע. זאת אומרת, היום העולם הוא פתוח יותר לדברים האלה, אין ידעו, יש המון המון, צריך לחפש את משהו, זו הסיבה שיש הרבה, כמו שיש הרבה מתווכים. בסוף, בעל הנכס יתחבר למתווך אחד, כמו שאתם צריכים להתחבר לפעילות אחת שעובדת לכם. אני מבחינתי בניתי מודל שנקרא מודל 4 רבעים, ופירקתי את הלוז ל4 רבעים. משמונה עד 11 אנחנו בעצם מנהלים את השיחות טלפון. אקטואלי, לא אקטואלי, סחירויות, מרכזי קשרים, הפניות. זאת אומרת שאני הייתי בתור מתווך, הייתי מתקשר למשרדי רימקס אחרים, והייתי אומר להם, שלום, נעים להכיר, שמי מאור בר תקווה, מרימקס פתח תקווה. התחלתי לעשות שיתופי פעולה בהפניות הדדיות עם מתווכים מרימקס. אם תשמעו מישהו שרוצה למכור או לקנות נכס באזור פתח תקווה, אני אשמח שתפנו אליי, ואני גם מתגמל לא ב-25% כמו שנהוג, ב-30%. אז פתאום זה תפס תאוצה, ועשיתי בסביבות ה-300,000 שקל בשנה רק מהפניות, שזה תורם. כך אני הייתי מעביר, וגם הייתי מקבל. אז בעצם הייתי יוצר שיחות טלפון, גם ברמת פולו-אפ מוכרים, פולו-אפ קונים, הכל צריך להיות רשום ומדיד, מה שנקרא. מדיד, כן. משהו לא מדיד לא קיים, נכון? זה... מצד שני, כן, יש, כן. יש איזשהו משפט, אם אפשר להגיד, עסק מדיד הוא עסק מצליח, עסק לא מדיד הוא עסק מסריח. וואו. באמת, זה לא עובד. נכון. זה לא עובד. כמה אפשר לזכור? וברגע בפעילות מסוימת שלא תזכור לעשות אותה, זה יכול היה להניב לך תוצאה עסקית, מקצועית, כלכלית גבוהה. הרבע השני זה רבע מ-11 עד 2 בצהריים. בעצם בשעות האלה אנחנו מנהלים פרזנטציות, ציורי קונים ושטח. זאת אומרת, כל מה שקשור בשיווק בדור טו דור ובעסקים. ויש עוד שיווק נוסף שאני קורא לו שיווק מדרכות. זה בעצם לקחת 10-20 כרטיסי ביקור, ללכת לדבר עם אנשים ברחוב, היי, מה נשמע? נעים מאוד, אני מאור, אני יודע שזה לא סטנדרטי שאני פונה לך ככה ברחוב, אני מתווך מרימקס, אולי אתה מכיר מישהו שרוצה למכור או לקנות, כרטיס ביקור, תודה רבה, להיכנס לתודעה. וכך אפשר להגיע ל-150 איש ביום. יפה. 20, 20, 10, 20, 20, הגעת ל-150. כאילו צריך למלא מחסנית עם 100-150 כרטיסים, בסוף היום לא נשאר כלום. חד משמעית, זה יכול להיות אותו כרטיסים, או פליירים, או לעסקים, כשאני נכנס לעסקים ונותן להם ברכת העסק או ברכת הפרנסה, ואז בעצם עד 2 אני מבצע את הרבעון או הרבע השני. הרבע השלישי מתחיל בשעה 2 ומסתיים לקראת 4:30-5, שבו אני עושה את כל הפעילות הבק-אופי שלי, מוציא נסח טאבו, תסריט בית משותף, מתכונן לפרזנטציות, עושה שיווק במדיה החברתית. כשגייסתי נכס, אז אני הולך לצלם אותו בצהריים, בשעות המתות אני קורא לזה. וכל פעילות, עכשיו אני רוצה לייצר פלייר. למה לעשות את זה ב-9 בבוקר? למה לעשות את זה ב-5 אחר הצהריים? אני אעשה את זה בשעות הצהריים, בשעות המתות, לדבר עם הגרפיקאית, כדי שזה לא ייקח לי מהמומנטום, אה? מהמומנטום האהבת. שם חזק. ואז בעצם אני מייצר, וארוחת צהריים מן הסתם גם צריכה לבוא בחשבון, זה 2:30-3 שאפשר למלא בכיף, ומ-5 עד הלילה, עד צאת הנשמה. מה זה עד צאת הנשמה? מה זה אומר עד 10? אני מבחינתי הייתי מציב לי עד לפחות 9. אוקיי.
כי אז היה מגיע מצב שהשעות הכי טובות לדור טו דור זה מ-7 עד 7.45, ואז הייתי קובע פגישה ב-8, ואז הייתי מסיים 9, 9.5, יש מצבים שהייתי מגיע ב-11, יום ראשון הייתי בפרזנטציה, הגעתי הביתה ב-11.15. זאת אומרת, זה לא לשדר לחץ לבעל הנכס שאני צריך ללכת הביתה, לשדר לו שחרור ורוגע שאני פה, הכל טוב. בוא נעשה מקרב, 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 80% מקרב, 20% פרזנטציה. ככה זה עובד. ואז בעצם לייצר את הרבע הרביעי, שזה גם פרזנטציות, גם סיורי קונים, וגם שטח, כדי להגיע לכמה שיותר אינטראקציות עם, עם אנשים, בעלי נכסים, קונים, עסקים, כן. או כל סיטואציה כזאת אחרת. רוב המתווכים שעושים את זה אחרי שבוע, שבועיים, רואים שאין תוצאות, ואז מה הם אומרים? עזוב, זה לא עובד. עזוב, זה לא עובד. תנסו את זה חודש, תנסו את זה חודשיים. זה לא תנסו, זה תעשו את זה. תעשו. כל ניסיון, שאתם... שאתה מנסה משהו, נכון. זה לא, אתה לא אולין. אתה לא אולין, נכון. כן. לכן צריך לעשות את זה, להאמין שזה הולך לתרום לכם, גם ברמה האישית, גם ברמה המקצועית, גם ברמה העסקית, וברור שזה כן. יבוא גם ברמה הכלכלית. תבדלו את עצמכם, שאתם מגיעים לאיזו סיטואציה, לאיזו תקשורת, עם עצמכם קודם כל, קודם זה טיפול בהתנגדויות עצמי, של אני מסוגל ואני יכול וזה אפשרי, במקום להגיד, התקשרתי ל-20 שיחות טלפון ואף אחד לא קבע פגישה. אף אחד לא קבע פגישה, זה לא אשמתו, זה אשמתך, כי אתה צריך לעשות טיפול בהתנגדויות טלפוניות בצורה הרבה יותר מיומנת ולקבל טכניקות נוספות. כן. אז בוא תראה איפה אתה משתפר. אבל זה, אני אחד שלושת הדברים פלוס בונוס, פלוס הג'וקר. אחד זה להיות כל הזמן בעשייה, כל הזמן, בזמן שמתווכים אחרים הולכים לנוח, אתם תעבדו. דבר שני, זאת התמדה. התמדה זה אחד הדברים, אם לא הדבר הכי חשוב אצלנו בעסק. כל מה שאתם עושים, תתמידו בו. אל תפרשו אחרי פעם, פעמיים ולא אחרי 10. והדבר השלישי, זה patient, סבלנות. כמה שיותר סבלנות, כי העסק הזה, אני דיברתי גם עם שלמה קודם לכן, ואני מדבר עם בעלי משרדים, זה עסק של מרתון, ללונג רן. לא לחשוב איך אני מייצר עסקה עכשיו מעכשיו, אלא איך אני מייצר עסק מעכשיו והלאה. אז עשייה, התמדה, סבלנות, והג'וקר שלי זה עמידות. עמידות זה ברמה המנטלית, זה לא משנה כמה לא אני מקבל, ולא משנה כמה אני מתוסכל, מאוכזב, כואב, להבין שזה העסק. אנחנו נמצאים באמת בעסק של הרבה יותר לא מאשר כן, אבל ככל שאני יותר עמידים ונפתח את העמידות לסיטואציות האלה ולפרספקטיבה שלנו כמתווכים, שאנחנו יכולים באמת לקבל את הכן הזה, כי מה ההיגיון שמתווך אחר, אחרי ש20 מתווכים ניסו, ובעל הנכס אמר להם לא, ובא מתווך אחר ואמר כן, איך זה קורה? זאת אומרת, הכן קיים. צריך לחכות לטיימינג הנכון ולעשות את הדברים הנכונים. מצוין. עכשיו, אני, לפני שאנחנו מסיימים, אני, קודם כל, הוא לא ביקש באמת, אבל אני חושב שכדאי שתדבר על הספר שלך, אוקיי, קצת, ואני רוצה שתיתן איזה הטבה, איזה משהו מבצע. ככה, מהמותן, יאללה, בוא נחשוב תוך כדי. שלמה בן זקן, רימקס מומנטום. אתם לא תאמינו, אני הלכתי עד ראשון לציון, אוקיי? למשרד של מאור, התקווה. למה הלכתי? בגלל שהוא נתן איזה מבצע, משהו לספר, אבל רציתי יותר. אמרתי, אני קופץ פה, הפתעתי אותו, ועכשיו אני שמתי אותו על הקיר, חייב לתת להם מבצע משהו מיוחד. יאללה, תן. שם אותי עם הגב לקיר. האמת זה לא היה כזה נעים, אבל קודם כל כל הכבוד, שפו. גם על האירוח בפודקאסט וגם על הנכונות לתת עוד איזשהו ערך לאותם מתווכים. אז גם בזכות הפודקאסט וגם ככה השנה החדשה שבאה עלינו לטובה, החלטתי להעניק לכם את הספר מבצע ספיישל. ספיישל, ספיישל, ספיישל. רגע, אבל מה הם צריכים לעשות כדי לקבל את המבצע? הם צריכים לשלוח לי אימייל ל-israelhomesales.com, זה israelhome, sales, sales, studio@gmail.com, אוקיי? שלחו לי אימייל ולהגיד, אני יוצא את המבצע של הפודקאסט. של מאור והתקווה. בסדר? אז אולי גם תרשום בפודקאסט את המייל שלך, שיכול כן, גם... כן, אני אכתוב את זה גם בדסקריפשן, בתיאור של ביוטיוב, זאת השם. נו, מה המבצע? יאללה, אני במתח. אז מי שרכש כבר את הספר, יודע שהעלות של הספר היא 98 שקלים. אז מה שבעצם אני הולך לתת לכם, המבצע ספיישל עבור הפודקאסט של שלמה,
זה מחיר של 37 שקלים, שזה עלות המשלוח. אתם מקבלים את הספר עד אליכם, לא משנה איפה אתם גרים. עכשיו אתה מדבר לעניין. אגב, אני התחלתי לקרוא את זה, חבל הזמן. ממש, אני ממליץ כל סוכן לקרוא את זה, תקבלו המון המון טיפים, כלים לעבודה, ואם אתם מצמידים למה שהוא אומר, בטח, בטח אתם תצליחו. חשוב מאוד. אז קודם כל אתם תקבלו ב-37 שקלים את הספר עד אליכם, אתם תקבלו גם הקדשה אישית ממני, וגם ככה איזושהי סימניה מאוד מאוד מגניבה שככה תוכלו לשים בהתאם לספר לאן שהגעתם. זה באמת מבצע ספיישל. אנחנו ניתן אותו כמה עד ראש השנה? ניתן עד סוף סוכות. עד סוף סוכות? עד סוף סוכות, כן. עד סוף. מה זה? 12 עד שלא, עד ש... מעולה. תן תאריך, תן תאריך. אז אנחנו מדברים עד 12-13 לעשירי. קיבלנו. יאללה, קיבלתם. טוב. יש לכם פה חודש ליהנות מהמבצע. כן. זהו. זהו, אז ממש תודה, אני מאוד מעריך. אני מעריך שבאת עד לפה, חברים, זה לא מובן מאליו. לפעמים במהלך הדרך אנחנו ככה חושבים שחלק מהדברים שעושים עבורנו זה כמובן מאליו, אז זה לא באמת מובן מאליו. תעריכו את זה. יש לכם פה גם פודקאסט מאוד מאוד מקצועי, בעל ערך גם מנטלי וגם מקצועי, שזה בעצם גם הספר, על זה הוא מדבר, גם על הפן המנטלי, גם על הפן המקצועי, ושלמה הגיע והיה חשוב לו באמת, כמו שאתם רואים, הוא נמצא פה בראשון לציון, הוא בא מיוחד לירושלים כדי לתת לכם את המבצע ספיישל הזה, אז תיקחו את זה, מה זה 37 שקלים, אתם שואלים רק על המשלוח, מקבלים פה ערך של 7 שנים, שווה את זה. זה, אם זה מביא לכם רק נכס אחד, אוקיי? עוד נכס אחד היה שווה, לא? יביא יותר, ברור. הרבה יותר, הרבה הרבה יותר. זה ישנה לכם את החיים, את החיים העסקי במיוחד, גם מנטלי. אני מאוד ממליץ על זה. אין לי משהו מזה, כסף או משהו, אוקיי? זה רק נטו. לא סגרנו תמלוגים. לא סגרנו שום דבר, אני עושה משהו על הגב, כלום. רק אני רוצה שתרוויחו מזה המון, בעזרת השם. וזהו, אנחנו לא עשינו סיכום. קודם כל זה היה פודקאסט מעולה, אני מאוד נהניתי. גם אני, תודה רבה. שבאתי לירושלים, מאוד מעריך, ומקווה שאתם קיבלתם הרבה ערך. וזהו, אז צריך, חייב להגיד עכשיו להתראות עד הפודקאסט הבא, מראשון לציון. היי, ביי. אצל מאור. ביי, כל טוב. ביי, בהצלחה.